שואלים אותי תמיד, אתה בכלל, אז אני אומר יובל המבולבל. וואו. שלום וברוכים הבאים לתחזית. עוד? עכשיו עוד. איזה מלכני. איזה מלכני. אני יובל המבול. נגע. מה זה? מי זה? זה משהו... זה גרסה טובה. כן, זה נראה מרוב שיר. עשה את זה? רגע. לא יודעת למה בובו בובו לא בובו בובו. מה זה? לא יודעת, אז מור שמה והיו המון. כי את לא פתחת נכון, זה לא ביוטיוב. אז איפה? לא, אני עשיתי דרך... באתר שלו, של האקזוזן הזה. נו, אז איפה, מה זה אני עשיתי אז? ראיתי מור הלכה ל... הנה, בסדר, אז ביי ביי! ביי? מי זה? תוציא לשירים שם, לשירים, למשחקים, לאזור הווידאו.